קבלת עוד מלכות שמיים. רגע. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו. שמע ישראל. חג לבית הכנסת אוהל משה, ברוך השם זכינו למניין ספרים. בעזרת השם אנחנו מחכים לפרה העשירית, זה הספר העשירי שתבח שמו בורא עולם. אז באמת זה יום חג, אנחנו מברכים את משפחת גולברי. כשהשם ימנה משלותי בב לתורה, אמן! ניתן להם, יזכו לראות בנינים ובני בנים, ונחל תוך מקוצח על הצעים, בעזרת השם יתברך. אמן! ביהוד נתנה, אמן! בנורה מעליה, אמן! ימלא השם שלותי בב לתורה, וכן ירצו ונאמר אמן! אמן! שברך לכל המעמד הגדול הזה יבטל מעלינו מעקול עמו ישראל כל גזרות קשות לרעות ויצאו עלינו גזרות עבור רפואה שלמה ובריאות נתנה לכל חולה וכל עמו ישראל רק השם יתברך דיבוקים טובים לכל הרווקים והרווקים כמו שבת השם כיבו קדוש ברוך הוא ישפיע עליו ויתן לו ויברך אותו את השם זרע חודש על קיימה כל מי שצריך בעם ישראל הקדוש ברוך הוא יחבור את המעמד הגדול פרנסה טובה בשם אמן בנה אריה ומזה עולה Yeah.
מילת ערבית רבותיי, מילת ערבית.